ברוך השם, חסידות חב"ד גודלת משנה לשנה, וזה לא כמו שהיה פעם שכולם פחות או יותר הכירו אחד את השני. בעשור האחרון הוקם ארגון חב"ד מאץ', שבנה מאגר של כל הבחורים ובחורות בחב"ד שמחפשים שידוך. בגלל שכל שדכן מוגבל בכמות אנשים שהוא יכול להכיר, המאגר נותן לשדכנים גישה לאלפי בחורים ובחורות מאנש שמחפשים שידוך. כרגע יש יותר מ-100 שדכנים מכל העולם שמשתמשים במאגר באופן קבוע. עד היום יותר מ-400 התחתנו דרך המאגר, וכיום יש כ-2,200 בחורים ובחורות עם פרופילים פעילים במאגר. אז בואו נראה איך זה עובד. השלב הראשון, ממלאים פרופיל. זה תהליך שאפשר כמובן לעשות עם הכוונה של הורים ומשפיעים. הפרופיל לא רק חשוב לשדכנים, זה גם מאפשר לך להבין איפה אתה נמצא ואיזה בחורה יתאים לך. מתחילים עם פרטים בסיסיים, כמו שאתם יכולים לראות. אחרי זה, מוסיפים מוסדות לימוד, מתקדמים לציין במה אנחנו עוסקים כרגע וממשיכים בתיאור של עצמנו ומה אנו מחפשים. מסיימים עם רשימת ממליצים ותמונה והצלחנו ליצור פרופיל מפורט עלינו עבור שטכנים. כמובן שיש אפשרות תמיד לעדכן את הנתונים בפרופיל, כולל אפשרויות שליטה על חשיפת המידע, לשטכנים או גם להורים ואיזה פרטים אישיים אנו מעוניינים להסתיר. יש דמי רישום של 80 ש"ח, ואחרי זה הפרופיל נשלח לשדכנים, ויש לנו גם אפשרות לעשות חיפוש חלקי במאגר. בשונה משליחת פרופילים בוואטסאפ, כשכל הפרופילים מעורבבים וקשה לעשות סדר, ברגע שהפרופיל נמצא במאגר, אז כל פעם ששדכן מחפש בחור, עם פרטים דומים לשלך, הפרופיל יופיע וזה יאפשר להם לפנות אליך. פה רואים איך שדכן עושה חיפוש של בחורים בגילאים 24-26 שנמצאים בארץ, ואז השדכן יכול לבחור איזה פרופיל לראות באופן מלא. בנוסף, יש אלגוריתם שמחפש התאמה בין פרופילים ושולח הצעות לשדכנים על בסיס הנתונים בפרופילים. למשל, אם אתה בן 24 ורוצה ללכת לשליחות ויש בחורה בת 22 עם שאיפות דומות, השדכנים יקבלו במייל את הפרופילים שלכם זה לצד זה, שזה יקל עליהם לבדוק את ההתאמה. גם לכם או להורים שלכם, אם הם מתמקדים בחיפוש, יוכלו לעשות חיפוש חלקי במאגר. החיפוש יכול להיות על בסיס נתונים ספציפיים. כמו תכונות אישיות, שאיפה לצאת לשליחות או רקע משפחתי. אם יש פרופיל שיעניין אתכם, תוכלו לפנות לאחד מהשטחנים שציינו שהם מכירים את הבחורה, לבדוק את ההצעה. בכל פרופיל מופיע השטחנים שמכירים את הבחור או בחורה, כמו שאתם יכולים לראות כאן. בנוסף, יש באתר רשימה של השטחנים עם פרטי קשר וגם כמה אנשים המליצו עליהם. אנו יודעים שקשה מציאת זיווג כקריאת ים סוף, ויש לנו מחויבות לעשות כלי כדי לקבל את הברכה הזאת. בפעולה אחת, יצירת פרופיל במאגר של חב"ד מאץ', ניתן גישה לכל השטחנים של חב"ד לנתונים שלך. מתאפשר לכם להיות אקטיביים ולעשות חיפוש חלקי במאגר. ומתאפשר שימוש בטכנולוגיה של אלגוריתם לחפש התאמות באופן אוטומטי על פי הנתונים בפרופיל כדי למצוא הצעות רלוונטיות. עם הצלחה מוכחת של יותר מ-400 בחורים ובחורות שהתחתנו דרך המאגר, זהו הכלי הכי אפקטיבי למצוא שידוך. תעשו את הכלי עוד היום. הרשמו ב-www.chabadmatch.net ובעזרת השם שכולנו נשמע בשורות טובות בקרוב.